מר אנטבי היקר, שזה אני פונה אליך, שומע אותי? אני רוצה להגיד לך שאתה קצת גנוב בשכל. לא בגלל הסיבות שחושבים שאתה, ולא בגלל גנוב כאילו מגניב וזה, אלא בגלל סיבה אחת מאוד ספציפית. תקשיב טוב, נשמה יקרה. אני לא יודע אם שמת לב, אבל לאחרונה אתה בנית פה מערכת תופים שאני לא יודע אם יש עוד אחת כזאת בעולם. לקחת שתי מערכות אלקטרוניות היי-אנד, מאוד איכותיות, וחיברת אותן למערכת בקונספט של פנטם, שזה קונספט שונה ממערכת תופים רגילה. אוקיי? וזה עומד פה, וחסרות עוד שתי מצילות, כי היה ארבע מצילות בצד ימין וארבע מצילות בצד שמאל. אוקיי? ועוד מצילה פה. בקיצור, בנית משהו, בקיצור, למה עדיין לא טרחת לחבר את זה? למה? מה, למה אתה מחכה? שהחבר שהשאיר לך מערכת אחת יבקש אותה בחזרה? למה אתה מחכה? עומדת פה מערכת ממשהו משוגע, משהו כאילו אין מילים אחרי שהעולם ישמע את הסאונד של הדבר הזה. למה אתה מחכה, מתוק שלי? למה אתה מחכה? מה, שיבוא משיח? מה? שמה? שלסבתא יהיו גלגלים? תראה איזה שקיעה מדהימה, תראה. אני מבין שאת אוהב להסתכל בשקיעה המדהימה וליהנות מהטבע ומהבריאה ואחלה, הכל יפה. אוקיי? אחלה. אבל אתה חייב, נשמה, בחיים יש חלונות זמן, הזדמנויות. אם לא קופצים על החלונות זמן בזמן, הן נעלמות, ככה זה בחיים. אז בנית את זה כדי שתחבר את זה. תעשה לי טובה, תחבר את הדבר הפנומנלי הזה, שהעולם ישמע את הדבר הזה, שאתה תשמע את הדבר הזה, שיהיה לך נחת, שתוכל לנגן בלילות ולהוציא מוזיקה מכוכב אחר. סבבה? הנה, בדיוק השמש נוגעת לך בפרצוף. זה סימן שאלוהים מאשר, שהוא רוצה שזה מה שיקרה. אתה מבין? תיקחת את החללית המשוגעת הזאת שבנית פה. ותזיז לאנשים את הטוסיק, או יותר נכון תגרום להם לרקוד ולזוז ותיצור מוזיקה מדהימה עם הדבר הזה. סליחה על הבוטות, זה היה קצת גס, סליחה. אתה מבין? זהו. ואולי הסרטון הזה יגרום לך סוף סוף לקום ולעשות את המשימה הכל כך חשובה הזאת, שהיא צריכה להיות מאוד גבוה בסדר עדיפויות שלך. זה הכל. רק רציתי להגיד את הדברים האלה, והיה חשוב לי שתשמע אותם. תודה רבה אישית ממני. עשה ברכה. עשו את הברכה. איי, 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 איי. אני מקווה שהפעם הוא יקשיב וסוף סוף יחבר את המערכת. היי, וואי זה, כמה אפשר להגיד לו? 20 פעם הוא לא מקשיב. אל תיתן להם כלום, אלה אף פעם לא מחזירים. אך, ימים טובים, חברים.